היינו זוג כל כך מושלם, את ואני, והיום כבר לא רואים אחד את השני. לא חבל על שנינו, את זה לא הבנתי. תני לי הזדמנות, אני עייפתי. מה אני עשיתי? מה כבר? העולם מחדיר בי פחד, ואני כבר לא אני, כי את כבר לא איתי. הייתי כה רגוע, עכשיו הלב פצוע, הראש רק פח שקוע, עושה אותך מולי. תדעי שאת הולכת, הים סוער, אין שקט, ורק דמעות זולגות שוטפות את כל כולי. מה איתך ילדה? אולי ספרי לי, שתיקתך שברה הכל